שהגענו ללוס אנג'לס באתי ליהודה ולנסי, אמרתי לו, רבי יהודה, הספר תורה שלנו נוסע לעיר חברון. הוא מיד הרים ידיים לשמיים ואמר, רבי יעקב, זה השמחה הכי גדולה שיש לי, נכון? בשמחה גדולה הוא אמר, הנה איזה זכות גדולה שהספר תורה הקדוש הזה יגיע לעיר האבות. יש לנו את הכבוד הגדול להביא לבית כנסת הקדוש של אברהם אבינו בספר התורה שהגיע מלוס אנג'לס. וכל הציבור היקר הזה שיפתחו שערי שמיים וכל הברכות יחולו על ראשו, על קהילתו, קהילת פינטו סנטר בלוס אנג'לס, ובזכות המקום הקדוש הזה והחיבור של משפחת פינטו לעיר האבות אנחנו נראה כל הקהל הקדוש הזה ישועות במרחב ובבדיקו הערבית. אמן.